שיעור לעילוי נשמת רבי יוסף בנימין ברבי מנשה קלטמן. נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז לפרשת תרומה, השיחה השלישית. בפרשתנו נאמר הפסוק, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הרמב״ם בהלכות בית הבחירה מיד בתחילת ההלכות כותב, מצוות עשה לעשות בית להשם מוכן להיות מקריבים בו הקורבנות, שנאמר ועשו לי מקדש. וכבר נתפרש בתורה משכן שעשה משה רבינו, והיה לפי שעה, שנאמר כי לא באתם עדתה. כלומר, הרמב״ם כותב שמאיכן לומדים מצווה לבנות להשם בית, מה נאמר בפרשה ועשו לי מקדש. בהלכות מלכים הרמב״ם כותב, שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתן לארץ. מהם השלוש מצוות? למנות מלך, להחריד זרו של עמלק ולבנות בית הבחירה. כאן הרמב״ם מביא פסוק שונה, שנאמר בפרשת ראה, לשכנות תדרשו ובאת שמה. כלומר, בהלכות בית הבחירה הרמב״ם מביא את הפסוק שנאמר ועשו לי מקדש, ובהלכות מלכים הרמב״ם מביא מאיכן למדים שעלינו לבנות בית המקדש, שנאמר לשכנות תדרשו ובאת שמה. ידוע קושיה מדוע הרמב״ם לא מביא את הפסוק לשכנות תדרשו ובאת שמה גם בהלכות בית הבחירה. מתרץ על זה הלחם משנה, אחד ממפרשי הרמב״ם, שהפסוק ועשו לי מקדש מדבר רק על המשכן שהיה במדבר, והפסוק שנאמר לשכנות תדרשו הולך על משכן שילו שהיה בעת כניסתם לארץ. וכמו שלבנות את משכן שילו בארץ ישראל זה מצווה, ודאי שלבנות את בית הבחירה בירושלים זה מצווה. עד כאן דברי הלחם משנה, לבאר מדוע הרמב״ם מביא פסוקים שונים. אבל עדיין זה לא מובן. מכיוון שהרמב״ם מונה בהלכות בית הבחירה את המצווה שנוהגת לדורות, מדוע הרמב״ם מביא את המצווה, את הפסוק שמדבר על המשכן? הרי הלכות בית הבחירה זה הלכות שמדברים על בית הבחירה והמקדש הנצחי, בית ראשון, בית שני, בית שלישי. היה מתאים שהרמב״ם יביא פסוק שמדבר על בית המקדש, לשכנות תדרשו ובאת שמה. בהלכות מלכים זה מדבר על מלך, מדובר כאן בכלל על מלך, והרמב״ם מביא בדרך אגב לכאורה את העניין שמלך, אחד מהמצוות המוטלות על המלך זה לבנות את בית המקדש, וכאן הוא מביא פסוק שלכאורה מדבר ממש על בית המקדש, לשכנות תדרשו ובאת שמה, שמדבר על משכן שילו ועל בית המקדש שנקרא בית עולמים. היה אפשר לבאר את הדברים שהרמב״ם בהלכות בית הבחירה מביא דווקא את הפסוק ועשו לי מקדש, לא בגלל שוועשו לי מקדש מדבר על המשכן שנבנה על ידי משה, אלא שהפסוק ועשו לי מקדש ממנו לומדים את המצווה הכללית של בניין בית המקדש. כלומר, ועשו לי מקדש זה לא רק משכן, אלא כל המקדשות שקרויים גם בשם משכן, למידים עליהם מהפסוק בפרשתנו ועשו לי מקדש. לפי זה, מדוע הרמב״ם בהלכות בית הבחירה מביא פסוק אחר, לשכנות תדרשו ובאת שמה? ממה נפשך? אם הפסוק ועשו לי מקדש מדבר על כל המקדשות כולם, לכאורה גם בהלכות מלכים היה צריך להביא את הפסוק שמדבר על כל המקדשות. ובאמת שמסתכלים במדרש, שהמדרש מביא את השלושה דברים שעם ישראל נצטוו בכניסתן לארץ,
למנות עליהם מלך ולבנות בית הבחירה ולהחריד זרו של המלאק, אז המדרש אומר שלמדים את זה מהפסוק ועשו לי מקדש, והרמב"ם משנה ומביא פסוק שונה שנאמר לשכנו תדרשו ובאת שמה. עוד עלינו להבין, יש פסוק שלישי בפרשת ראה שמובא בגמרא בספרי, שנאמר בפסוק והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו לשכן שמו שם. למה את הפסוק הזה הרמב״ם לא מביא בתחילת הלכות בית הבחירה? יש מפרשים שאומרים שהפסוק הזה הוא בגדר סיפור, כלומר שתבואו לארץ ישראל ותרצו להביא קורבנות, תביאו את הקורבנות למקום אשר יבחר השם. וזה שהגמרא מביאה את זה כראיה, זה רק ראיה ללמדנו שלפני שבונים את בית המקדש צריכים להחריט זרו של המלאק. אבל ידוע שהרמב״ם שרוצה להביא איזה ראיה, הוא מביא דרשה הכי פשוטה, גם אם היא לא נמצאת בתלמוד. למה הרמב״ם לא מביא את הפסוק והיה המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם? כלומר, אם נסכם את הדברים, יש לנו שלושה פסוקים. פסוק אחד, ועשו לי מקדש. פסוק שני, שמאומר לשכנו תדרשו ובאת שמה. ופסוק שלישי, והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיך. הרמב״ם בהלכות בית הבחירה מביא את הפסוק ועשו לי מקדש, ובהלכות מלאכים הוא מביא פסוק שונה לשכנו תדרשו. והפסוק והיה המקום אשר יבחר השם, הרמב״ם מתעלם מזה לחלוטין. גם עלינו להבין, כפי שהרבי ממשיך בסעיף ד', שהרמב״ם בתחילת הלכות בית הבחירה מסיים את ההלכה הראשונה ואומר, כבר נתפרש בתורה משכן שעשה משה רבינו והיה לפי שעה, כי לא באתם מדעתה. המשכן היה משהו הרעי, עוד לא הגענו לארץ ישראל. הרמב״ם ממשיך בהלכה ב' ומצטט איכן היה המשכן בעת כניסתם לארץ. בגלגל הוא היה 14 שנה, עד שכבשו וחלקו. אחר כך בשילו בנו בית של אבנים, שם היה משכן שין סמכתת שנה. לאחר מכן, שמת אלי חרב משכן שילו, באו לנוב וגבעון, ושם היה משכן 57 שנה. למה הרמב״ם מספר לנו את ההיסטוריה? הרמב״ם הוא ספר הלכות. נכון שבמשנה, במסכת זבחים, מצינו את סדר בניית המשכן. אבל שם במשנה זה מובא גם בתור סיפור וגם בתור השלכה מעשית. האם היה מותר להקריב ולאכול קודשי קודשים בבמות? הרי ידוע שעד שנבנה בית המקדש היה מותר להקריב על במה, גם לא במקדש. אז במשנה זה מובא לעניין זה. הרמב״ם לא מזכיר מאומה מהחלק ההלכתי, והסיבה פשוטה, מכיוון שמי דעה ואהבה זה דבר שהיה בעבר, זה לא נוגע לנו היום, מכיוון שהיום לאחר שנבנה בית המקדש בירושלים, נאסרו כל המקומות לבנות בהם בית. היום אסור לבנות בית בשום מקום, לא בשילו ולא בנו וגבעון, כי מאז שנבנה בית המקדש הראשון, נאסרו כל הדברים. אם כך, מה הרמב״ם מביא את זה להלכה? את כל הסדר ואת מספר השנים, במשנה זה לגמרי לא נזכר. כדי להבין את זה, נקדים עוד דבר. בהלכות מלאכים אנחנו רואים שהרמב״ם מזכיר על מינוי מלך וגם על מצוות בניין בית הבחירה. כלומר, שימו לב, ההלכות הן הלכות מלאכים, והוא מצטט בהלכות מלאכים גם את המינוי מלך וגם את בניין בית הבחירה. בספר המצוות לרמב״ם, שהרמב״ם מדבר על מצוות בניין בית המקדש, הוא מוסיף ומביא את לשון הספרי שעם ישראל נצטוו בעת כניסתה לארץ למנות להם מלך ולבנות בית הבחירה ולהחריד זרו של המלאק. מה זה קשור הלכות מלאכים לבניין המקדש והחרטת זרו של המלאק?
ומה הקשר בין מצוות בניין המקדש למינוי מלך והחרטת זרו של המלך? הרי כל אחד הוא נושא בפני עצמו. והרמב״ם מביא את זה ומקדים שלוש מצוות. הוא מונה לנו את המצוות שאנחנו רואים שמדובר כאן על שלוש מצוות. מדוע הוא נוקט את השלוש מצוות? האם הוא רוצה לומר לנו שנעשה זה כסדר מסוים? בשביל זה הוא יכל להגיד את סדר הדברים. אבל למה הרמב״ם מביא את ההקדמה שיש כאן ג' מצוות? מההקדמה של הרמב״ם שיש כאן ג' מצוות, מובן שמלך, החרטת זרו של המלך ובניין בית הבחירה, למרות שהם שלוש מצוות נפרדות, כל אחת מהמצווה היא פרט בשתיים האחרות ומשלימה אותן. כלומר, שלימות מצוות מינוי מלך, מתי המלך הוא מלך עד הסוף? שהוא מחריט זרו של המלך ושהוא בונה את בית הבחירה. מתי בית המקדש, בית מקדש שלם עם כל הפרטים? שהיה מינוי מלך והיה מלחמת המלך. כלומר, זה שלוש מצוות שמשלימים אחת את השנייה. ולפי הסדר, קודם אני מלך, אחר כך מחריטים זרו של המלך וכל האויבים שמפריעים, ולאחר מכן בונים את בית הבחירה. כלומר, לא רק מצד עם ישראל הם נצטוו לעשות את שלושת הדברים האלו, אלא גם מצד המושג של מלך, הגדר של מלך. מתי מלך יכול להיות מלך אמיתי? מתי שהוא יחריט את האויבים ואת מלחמת המלך ושהוא יבנה את בית המקדש. מתי בית המקדש יכול להיות בית המקדש? לא רק מצד הציווי לעם ישראל, אלא הגדר של בית המקדש, שיהיה בית המקדש ראוי ומושלם, מתי שיש מינוי מלך ומלחמת המלך. ולכן הרמב״ם מצטט מהפסוקים ואומר, בנוגע לדוד ושלמה בבית ראשון, והיא כי ישב המלך בביתו, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, ויאמר המלך לנתן הנביא, אנוכי יושב בבית הרזים, מה יהיה עם בניין המשכן, המקדש? כלומר, הרמב״ם רוצה לומר בזה לא רק את סדר הדברים, אלא מכיוון שמלך נמצא במנוחה, עליו מוטל לבנות את בית הבחירה. כי מלך שנמצא במנוחה, מצד גדרי המלוכה, מוטל לו לבנות את בית המקדש. ולכן, איכן שהרמב״ם מצטט את העניין של מלך, לדוגמה בהלכות מלכים, ומיד מזכיר את שתי המצוות הנוספות, להחריט זרו של המלך ולבנות את בית המקדש. בהלכות בית הבחירה שמדבר על בניין בית המקדש, גם שם הוא מזכיר את שלושת המצוות. כי זה שלושת מצוות שתלויים זה בזה, משלימים זה את זה, כל אחת מהמצוות היא גם פרט בשתיים האחרות ומשלימה אותן. לפי ההבנה הזו, ששלושת המצוות האלו זה מהות אחת שמשלימות זו את זו, נבין גם את המשך ההלכות ברמב״ם. הרמב״ם אומר ככה, מצוות עשה לעשות בית להשם מוכן, שנאמר ועשו לי מקדש. והוא ממשיך ואומר, כבר נתפרש בתורה משכן שעשה משה רבינו והיה לפי שעה. מה הרמב״ם מזכיר כאן את משה רבינו? בונים בית להשם, וכבר למדנו את המשכן שעשה משה. לפי מה שאמרנו, הדברים מובנים. מכיוון שמצוות בניין בית המקדש קשורה בשתי המצוות האחרות, אי אפשר לבנות בית המקדש אם אין לפני זה מלך ומלחמת המלך. לכן הרמב״ם אומר, תדע, בכל המקדשות, מתחיל מהמשכן, היה צריך להיות גם מלך וגם החרטת זרו של המלך. נכון ששלושת המצוות בשלימות רק מתי שנכנסים לארץ ישראל. אבל מכיוון שלבנות משכן נצטווינו כבר במשכן, ומכיוון שבניין של משכן שלם חייב שיהיה מלך ולהחריט זרו של המלך, לכן אומר הרמב״ם, תדע, גם אצל משה רבינו במשכן, שהוא לכאורה היה בית ארעי, היה מלך. משה רבינו בנה את המשכן, הוא היה מלך. וזה היה אחרי המנוחה ממלחמת המלך.
ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. כמו שאז בבניין המשכן, למרות שזה היה לפני הכניסה לארץ, מכיוון שהשם ציווה לבנות משכן, ובניין משכן אמיתי תלוי גם במלך, וגם בהחרטת זרו של עמלק, אומר הרמב״ם, גם בית המקדש, המשכן, היה על ידי משה רבינו. יוצא לפי זה דבר נפלא, שזה שהרמב״ם כותב שהמצווה היא מבעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, הרמב״ם רוצה לומר לנו, תדעו, מאז שהשם ציווה לבנות משכן, שבני ישראל בונים את המשכן, הם מקיימים את המצווה ועשו לי מקדש. המצווה הזו תחול גם במשכן במדבר, גם במשכן שילה, גם בגלגל, גם בנוב וגבעון, וכל שכן וקל וחומר, בבית ראשון, בית שני, ובקרוב ממש בבית השלישי. כלומר, מהמצווה ועשו לי מקדש אנחנו למדים, שכל מה שבני ישראל בנו מאז המשכן, הם קיימו את המצווה לבנות משכן. ומכיוון שכל מצווה של בניין בית מקדש, כולל משכן, חייב להיות גם עם מלך וגם עם להחריד זרו של המלך, מיד אומר הרמב״ם, תדע שרבינו היה מלך, ולכן זה היה שלימות בבית המשכן, במשכן זה היה על ידי מלך. בזמן משה רבינו היה ויחלוש יהושע את עמלק לפי חרב. נכון שזה עדיין לא בית המקדש לדורי דורות. מתי הדבר יהיה מושלם שבונים מקדש בירושלים? אז יהיה מינוי מלך אמיתי, ואז יהיה מלחמת עמלק באופן מושלם, דווקא שבני ישראל היו בירושלים, ובטח בבית השלישי. אבל ההתחלה של זה כבר הייתה על ידי משה רבינו שהיה המלך, והכריד זרו של עמלק. כלומר, בניין בית הבחירה מחייב מלך והחרטת זרו של עמלק. עכשיו אנחנו מבינים מדוע הרמב״ם כל כך מעריך ומספר שנכנסו לארץ ישראל, המשכן היה בגלגל 14 שנה. ואחר כך הוא מספר על זה שהיה משכן שילה 369 שנה. ואחר כך היה נוב וגבעון. מה הרמב״ם רוצה לומר בזה? תדע! גם במקומות הללו, למרות שהם היו הרעים, קיימו את המצווה של ועשו לי מקדש. כי ברגע שעם ישראל נכנס לארץ ישראל והעמיד משכן, אז המשכן הזה היה מקום להשראת השכינה. ההבדל הוא האם זה מקום קבוע או מקום הרעי. במשכן במדבר זה היה הרעי. הלכו ממקום למקום, זה היה אוהל. גם שנכנסו לארץ ישראל, כל זמן שעוד לא כבשו וחלקו, אז באותם 14 שנה היה משכן בגלגל. מי היה המלך אז? אמרנו שצריך מלך. יהושע היה מלך. לאחר מכן שבאו לשילה, כבר היה מצב של מנוחה. והיה בהניח השם לך מכל אויביך. זה אחרי שכבר כבשו את ארץ ישראל. ואז זה היה כבר בית של אבנים. בשילה זה לא היה משכן אוהל מועד, שם זה היה בית של אבנים, וזה עמד 369 שנה. אחר כך שמת תהילי וחרב הגיעו לנוב וגבעון, גם שם בנו מקדש. אפילו שארון הקודש לא היה איתם, זה היה מקדש. כי את מצוות בניין המקדש מקיימים מאז שנבנה המשכן, וכל פעם שאפשר לבנות, לפני שנכנסים לירושלים ובונים את בית המקדש, זה נקרא מקדש וצריך מלך וצריך להחריד זרות של עמלק עד כמה שאפשר. ברגע שמגיעים לבית המקדש, שהוא בית עולמים, שם צריך להיות מנוחה בתכלית, שם צריך להיות מלך שלם, כמו דוד ושלמה, שם כבר היה מנוחה שלמה ממלחמת עמלק, אז הגענו ליד, בית עולמים. לכן שם, שהרמב״ם אומר, הוא אומר, ברגע לשכנו תדרשו, המקום העיקרי שיהיה השראת השכינה באופן קבוע, זה בפירוש בארץ ישראל, אחרי מנוחה ואחרי שיש בית עולמים. אבל כבר ההתחלה היא, מאיפה לומדים, שאפילו משהו הרעי חל על זה קדושת המקדש, זה אנחנו לומדים מהפסוק ועשו לי מקדש. לכן הרמב״ם מצטט את הפסוק הזה שנדע שהתחלת בניין המשכן קשורה עם המשכן שבימי שלמה. לפי זה נבין, כפי שהרב ממשיך בסעיף ת', מה שבתחילת הלכות מלכים הרמב״ם כותב על כל שלושת המצוות.
ואיזה פסוק הוא מביא? לשכנו תדרשו ובאת שמה. ולא מביא את הפסוק ועשו לי מקדש. וגם לא מביא את הפסוק שמדבר על בית עולמים, והיה המקום אשר, כמו שאמרנו קודם, הפסוק שמובא, והיה המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם. למה הרמב״ם מביא את שלושת המצוות? הסברנו, כי שלושת המצוות הללו תלויות זו בזו. למה הרמב״ם מביא את הפסוק לשכנו תדרשו ובאת שמה? כי מתי שנכנסו לארץ ישראל, כבר זה לא היה משכן הרעי. כבר היה אחרי שכבשו וחלקו, וכבר שלושת המצוות התקיימו, כי היה לנו את יהושע המלך, והיה לנו כבר מנוחה, כי כבר גירשו את כל האויבים מארץ ישראל. לכן הרמב״ם אומר, שנכנסו לארץ ישראל, איזה פסוק אני אביא? פסוק שמדבר על הכניסה לארץ ישראל, לשכנו תדרשו ובאת שמה. שרציתי להביא ראיה שכל המשכנות מקיימים בהם את המצווה של ועשו לי מקדש, אז הרמב״ם מביא בהלכות בית הבחירה תדע שבכל המשכנות קיימו את המצווה של ועשו לי מקדש. אבל כשהרמב״ם מדבר על שלושת המצוות שנכנסים לארץ ישראל ומדבר על הזמן שיש כבר מלך, כבר שמה הוא מביא את הפסוק לשכנו תדרשו. הוא לא רוצה להביא את הפסוק שמדבר על בית המקדש, כי היינו חושבים שרק בית המקדש הוא בית עולמים נצחי, שם יכול להיות השראת השכינה. והרמב״ם רוצה ללמד אותנו שגם בזמן שהיה משכן בארץ ישראל, ועם ישראל היו במנוחה, כי יהושע היה מלך שהתמנה על ידי משה רבינו, ועל ידי בית דין של 70 זקנים ועל פי נביא, והוא היה כבר במנוחה כי כבר היה אחרי מלחמת עמלק, אחרי המלחמות שהיה לו, אז פה היה השראת השכינה במידה מסוימת עוד יותר מאשר משה רבינו. כי כבר היה מלך שמינו אותו, וכבר היינו בארץ ישראל, והיה כבר בית של אבנים. אז כאן הייתה השראת השכינה ביתר שאת. יוצא לפי זה שיש לנו ג' שלבים בעניין של השראת השכינה. דבר ראשון במשכן, ועשו לי מקדש, היה לנו מלך את משה רבינו, והיה מלחמת עמלק לא מושלמת, ויחלוש יהושע את עמלק. שלב א', שלב ב', נכנסים לארץ ישראל, לשכנו תדרשו ובאת שמה, זה היד, ויש מנוחה אחרי שיהושע כובש ומחלק את הארץ, בונים בית של אבנים בשילו, שם בוודאי היה השראת השכינה יותר, וגם יהושע היה מלך שהתמנה באופן גלוי. משה רבינו לא מינו אותו כמלך, הוא היה מלך. כאן היה מינוי של מלך, והיה מלחמות שכבשו את ארץ ישראל, במילא משכן שילו שהיה קרוב ל-400 שנה, בוודאי שהיה מקום להשראת השכינה בדרגה יותר פנימית ועמוקה מאשר אוהל של משכן שנדדו איתו במדבר ממקום למקום. והשלב השלישי והסופי שבונים בית מקדש בירושלים, בית ראשון, בית שלישי, ואז יהיה מלך מושלם, בטח מלך המשיח, ואז יהיה להחריט את כל האויבים ממש, את המלך ואת כל האויבים, אז יהיה השראת השכינה באופן מושלם, וזה יהיה סיום הציווי שקיבלנו על ידי משה רבינו ועשו לי מקדש. כי ועשו לי מקדש התחיל במשכן במדבר, המשיך שילו נוב גבעון, בית ראשון בית שני, והשלימות של ועשו לי מקדש יהיה בבית השלישי. לפי זה אפשר להבין גם השלכה מעשית. אמרנו שהרמב״ם מצטט את השנים שנדדו כדי לומר לנו שתדע שגם אם זה היה זמן מועט, 57 שנה, 14 שנה בגלגל, 369 שנה בשילו, היה לזה דין של מקדש, היה לזה קדושה. ומהי ההשלכה המעשית? הרי כל דבר צריך שיהיה לזה השלכה מעשית. הרמב״ם כותב בהמשך הלכות בית הבחירה שאסור לאדם לעשות בית בתבנית ההיכל. אסור לאדם לעשות אכסדרה בדוגמת האולם. אסור לאדם לעשות חצר בדוגמת העזרה. כלומר, אסור לאדם לעשות בביתו, במקום פרטי, כלים או בניינים שהם דומים בדיוק למשכן. כי המשכן צריך להיות ייחודי. מה שהשם ציווה אותנו ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כל כלי וכל בית יש לו ייחודיות מיוחדת.
למרות שבית המקדש היה שונה מהמשכן, אבל העניינים העיקרים היו כמו במשכן. לפי זה יצא משהו שנוגע להלכה, שאסור לאדם לעשות בית לא רק כמו המשכן ולא רק כמו בית השלישי. אסור לאדם לבנות בית גם כמו משכן שלו וגם כמו המשכן שהיה בגלגל ובנו וגבעון, מכיוון שבעצם קיימו בזה גם את המצווה, שלכן הרמב"ם מצטט את זה בהלכה, תדע שקיום המצווה ועשו לי מקדש, שעם ישראל כבר נכנסו לארץ ישראל, לשכנות תדרשו, שהם היו בארץ ישראל אחרי מנוחה, הם קיימו את המצווה, במילא כמו שחל איסור לבנות בית בדוגמת המשכן, ולבנות בית בדוגמת בית המקדש, כי התורה אומרת אסור שיהיה ייחוד שמו, מה שהקדוש ברוך הוא ייחד את שמו על בית מסוים, וכלים מסוימים, ומידות מסוימות, זה קדוש רק למקדש, גם אם אדם ירצה לעשות משהו דומה במדויק למשכן שילה, גם אסור. כי משכן שילה בפירוש היה מקום שבו היה השראת השכינה. עד כאן על פי פשט. פנימיות העניינים, יש פה דבר נפלא. אמרנו ששלושת המצוות הללו, מינוי מלך, להחריד זרו של המלך ולבנות את בית המקדש, הם שלוש מצוות שמשלימות אחת את השני. מה זה בעניין הרוחני? שום תשים עליך המלך, זה יראת שמיים. כל העניין של מלך, המלך יש לו יראת שמיים ביתר שאת. המלך בטל להשם לגמרי. ועל ידי המלך נמשך עירה וביטול לכל העם. שרואים את ההנהגה של המלך, זה נמשך על ידו עירה וביטול. כשאדם מגיע לשלב הראשון בעבודת השם, עירת שמיים בסיסית, שבאה בעקבות מינוי מלך רוחני, מלכות שמיים, הוא נמצא במצב של התקפיה. הוא כופה את עצמו ולא עושה דברים שאיפך רצון המלך. מלכו של עולם. שלב שני, מחיית המלאק. מה זה מחיית המלאק? הוא ביאר תארה. זה כבר לא התקפיה, זה כבר שלב של התפחה. אתה מוחה את המלאק, מוחה את האויבים, עד שאתה עושה מהם התפחה. ואז אתה יכול לבנות בית המקדש. מה זה בית המקדש? מה כתוב על בית המקדש? הוא מקדשי תיראו. בבית המקדש אפשר להגיע לדרגה של עירה עילאה. יש עירה בסיסית שיש מלך. יש עירה שזוכים עליה רק אחרי שלומדים תורה. העניין של בית המקדש, שם היה אהרון והתורה. שיהודי לומד תורה וחי עם התורה, אז על ידי זה שהוא נמצא בבית המקדש, שזה דלת דמות של הלכה, שם הוא זוכה להגיע לעירה עילאה בדרגה הרבה יותר גבוהה. לכן יש לנו עירה בסיסית, שזה מינוי מלך. התפחה מלחמת המלאק. והדרגה של עירה עילאה שבאה כתוצאה מזה שיהודי חדור בקדושת המקדש, חדור בתורה. עכשיו אנחנו נבין למה הכל צריך להתחיל עם משה רבינו. מי הראשון שנתן לנו את הדברים האלו? משה רבינו. וכפי שהרמב"ם מדגיש, כבר נתפרש בתורה משכן שעשה משה רבינו. מי נותן דעת לכל יהודי שיוכל להגיע לעירת השם? משה רבינו. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך כי אם לעירה? שואלת הגמרא, זה כל כך פשוט עירה? אומרת הגמרא, כן, לגבי משה רבינו זה דבר קטן. כלומר, ההתחלה של עירת שמיים, עירת התאה, מגיע על ידי משה רבינו. אחר כך לבנות את המשכן שזה עירה עילאה, בוודאי שצריכים את משה רבינו. ועל דרך זה במשכן הפרטי בכל אחד בתוכו. הרי בתוכו לא נאמר אלא בתוכם. כל יהודי צריך לפעול בתוך ליבו משכן ומקדש להשם. ושכנתי בתוכם. מאיפה יהודי מקבל כוח לבנות משכן להשם? מהבחינת משה רבינו שבתוכו. המצווה הראשונה מינוי מלך משה רבינו. לעורר את בחינת משה שבנפשו. לעורר את דרגת משה שלגבי משה שבכל אחד מאיתנו העירה היא דבר קטן. שואל מעמך. לאחר מכן ממשיכים הלאה את השלב של התפחה מלחמת המלאק. השלימות זה בניין בית המקדש בבית עולמים. איכן יהיה המלכות שלימה? זה התחיל על ידי דוד המלך, כי זה בית עולמים. ולאחר מכן המלכות תהיה בשלימות אצל מלך המשיח, שיעמוד מלך עם בית דוד, הוגה בתורה ועוסק במצוות כדוד אביו. ויקוף כל ישראל ילך בה ולחזק בדקה. וילחום מלחמות השם ובנה מקדש ממקומו. אצל דוד המלך ושלמה,
והסיום אצל מלך המשיח שבא מזרע דוד ושלמה, אז יהיה המלכות בשלמות, אז יהיה החרטת זרו של המלאק בשלמות, העירת שמיים תהיה שלמה, ההתפחה תהיה שלמה, אז יהיה השם שלם והכיסא שלם, אז יתגלה המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם, בבניין בית המקדש השלישי, שהוא בניין נצחי, עליו נאמר מקדש עדני כוננו ידיך, במהרה בימינו בקרוב ממש.